חזק וברוך הרב הגאון שזיכה אותנו להיות הרב המקדים, הרב הגאון רב בציון מוצפי, שבחו ישלח לו רפואה שלמה, בריאות איתנה, ויחזק אותו שיאריך ימים ושנים עד 120. כבוד הרב הפותח רבי יצחק לוי, השם ישמרו וחייהו, שהוא כותב את השיעור כבר כמעט שנתיים, ועכשיו יצא השיעור הזה בספר. כל דבר שעושים, להגדיר תורה לאדירה לשם שמיים, לא לשם קינה ותחרות, אלא לשם שמיים, צריך לברך על זה. והוא עושה את זה לשם שמיים, להגדיר תורה לאדירה, זוכרים מלא משלות יבואו לטובה ולברכה, שיזכה עוד לעשות כהנה וכהנה, ויש לו עוד עתיד, נכון לו, שם יעזור, עוד נשמע עליו, שם יעזור חיות ימים ושנים. כבוד מנכ"ל בתי הדין הרבניים, הרב שמעון יעקבי, מנכ"ל הרבנות הראשית לישראל, כל הדיין החשוב, רבי יצחק זר, קהל קדוש. אנחנו נמשיך בהלכות שופר. זה למעשה גולת הכותרת של ראש השנה. מצווה דאורייתא, לפני שהתוקע עומד לתקוע, או התוקע, או רב שבית כנסת, או הגבאי, מי שראוי לזה, צריך לעמוד בטבע ולהזהיר לציבור כמה דברים. בראש ובראשונה, להזכיר לציבור, רבותיי, קיימלן מצוות צריכות כוונה. אדם שומע מצווה ולא חושב שאני מכוון לשם מצווה, סתם, הוא אפילו שם לב אולי תקיעות טובות, איך הוא יריך, לא יריך, הוא לא חושב לשם מצווה, לא יצא ידי חובה. כי קיימלן מצוות צריכות כוונה. זו מחלוקת. תנאים ואמוראים, ראשונים ואחרונים. תנאים, יש לנו כמה סוגיות על זה. יש מסכת ראש השנה דף כ"ח, דף כ"ט, מסכת פסחים ק"ד עמוד ב' וק"ט ו'. יש כמה סוגיות בש"ס, רבי יהודה ורבי יוסי מתנאים, הם סוברים מצוות צריכות כוונה. רבי חנן וריש לקיש הם אמוראים, הם סוברים מצוות צריכות כוונה. וגם כן רבי זרע בראש שנה כ"ט עמוד א' גם סובר מצוות צריכות כוונה. שם כתוב, אומר לו רבי זרע להשמה שלו, תתקע בשופר, תכוון עליי, תוציא אותי ידי חובה. הגמרא אמרה שמע מינה, מצוות צריכות כוונה. טוב, לעומת זאת, יש לנו רבן גמליאל. רבן גמליאל גם תנא, הוא חולק. אומר מצוות, אין צריכות כוונה. אביי ורבה, שניהם חולקים. וסוברים מצוות, אין צריכות כוונה. רב אשר סובר מצוות, אין צריכות כוונה. בגמרא, ראש שנה כ"ח עמוד א', רבה סובר מצוות, אין צריכות כוונה. כמחלוקת תנאים ואמוראים. מה להלכה? שוב, מחלוקת בראשונים. דעת, רוב הראשונים בראשם, עריף, הרמב״ם והראש. עריף מעתיק את הגמרא בראש שנה כ"ט, אמר לרבי זרע לשמעי, איכווה נתקע לי. כמו שהגמרא דייקה שרבי זרע סובר מצוות צריכות כוונה, כותב הראש, ממה שעריף העתיק דברי רבי זרע, שמע מינא דסבירא ליה לעריף, מצוות צריכות כוונה. אם אדם לא מכוון, לא יצא ידי חובה. גם הרמב״ם, בפרק ב' מהלכות שופר, כותב הרמב״ם, התוקע להתעסק, התוקע להתלמד, מתעסק בתקיעות או להתלמד בתקיעות, או הוא בעצמו כיוון לצאת את החובה, אבל לא כיוון להוציא את חברו, או הפוך, כיוון להוציא את חברו, לא כיוון על עצמו, כותב הרמב״ם, לא יצא את החובה, נתכוון שומע, לא נתכוון משמיע, כיוון שומע, לא יצא את החובה, עד שהתכוונו שומע או משמיע, שמע מינה, דסביר אלה, מצוות צריכות כוונה. לכן אני צריך לכוון עליך, תכוון אתה עליי. אז הנה, הרמב״ם סובר כמו דעת הריף, כמו דעת הראש. יש בפרק ו' מלכות חמץ ומצה, שם כתוב משהו אחר לכאורה, וזה סתירה ברמב״ם, על פניו זה סתירה. כותב הרמב״ם, מי שהכריחו אותו לאכול מצה ואכל, בליל הסדר. הגמרא אומרת, כפו אותו לאכול מצה ואכל, מי כפה אותו? הפרסים, לא הפרסים היהודים, הפרסים הגויים, הכריחו אותו לאכול מצה. הוא צועק, הוא לא רוצה לאכול מצה. מה הוא יאכל מצה? הוא הצביע יש עתיד, מה יאכל מצה? אבל הכריחו אותו ואכל מצה. אחר כך הוא חזר בתשובה. 12 בלילה, שמה ככה עשיתי? אני רוצה עכשיו לאכול עוד כזית מצה, כי אני, אז הכריחו אותי. לא צריך. כפו אותו לאכול מצה ואכל, יצא ידי חובה. הגמרא אמרה על זה, זה רבה אומר, שמע מינא דסביר אלי לרבה, מצוות אין צריכות כוונה. הרמב״ם פוסק את זה להלכה בפרק ו' בהלכות חמץ ומצה. כפו אותו לאכול מצה ואכל, יצא.
מורי מכאן, שאמר סבי מצוות, לא צריך עוד כוונה. איך זה כותב פרק ב' מלכות שופר, שתוקע להתלמד, תוקע להתעסק, לא יצא ידו חובה עד שהתכוון, אחורה סתירה ברמב״ם. עמדו על זה כבר כל הפרשי הרמב״ם. תירוץ הפשוט, יש הבדל בין מעשה, דבר שאין בו מעשה. אדם אכל מצה, בטנו מלאה בכזית של מצה, מה אכפת לי, כיוון או לא כיוון? סוף סוף הוא אכל מצה, לכן כפו אותו לאכול מצה ואכל מצה, יצא ידו חובה. מה שאין כן בשמיעת קול שופר, שמיעת מקרא מגילה, פרשת זכור, כל מיני כולם, אם אדם לא כיוון, לא יצא ידו חובה, כי הוא לא עשה מעשה של אכילה שבתוך מאב. זה החילוק שמשמע מאחרונים מפרשי דברי הרמב״ם, ככה משמע. לפי החילוק הזה יוצא שהרמב״ם מצטרף להריף ולהרוש שמצוות צריכות כוונה. כך דעת הבהג, בעל הלכות גדולות. זה הספר הראשון שנתפס אחרי התלמוד שלנו, הבהג. כך דעת האור זרוע, גם הוא סובר ככה. כך דעת אבי שהיה מטרני הראשון. ועוד כמה גדולי הראשונים. מרן בשולחן ערוך, מביא בסימן סמך. יש אומרים, מצוות אין צריכות כוונה. מי זה? זה רבן גמליאל. זה אבא יבר רבה, זה רב אשה, ויש אומרים מצוות צריכות כוונה. מי אלו? מנו, רבי דה, רבי יוסי, רבי חנן וריש לקיש, נכון? יש אומרים ויש אומרים, וכן הלכה. ידוע, כלל ידוע בשולחן ערוך, יש ויש, הלכה כויש ותרה. כל שכן פה אצלנו, שמה כותב? וכן הלכה. מה זה וכן הלכה? שהלכה ברורה שצריך שיהיה כוונה במצוות. נו, אז כל מצוות שדם מקיים צריך לכוון. השליח ציבור, או התוקע, יכריז לציבור, רבותיי, תכוונו לשם מצווה. לא רק תקיעות של מיושב, גם תקיעות של מעומד. הרמב״ם והשולחן ערוך לא חלקו במצוות תקיעות של מעומד, תקיעות של מיושב. צריך לכוון לשם מצווה. לפוקי מדעת הרדב"ז, היה לפני 530 וכמה שנים, שהוא כותב, מצוות הרדב"ז, לפעמים מתייחסים אליו כמו ראשון, לפעמים כמו אחרון. הוא ראשון האחרונים, סוף הראשונים. אם הוא היה ראשון ככה כמו רשב"א, כמו הר"ן, לעולם מי אפשר לחלוק עליו. אלא כן, הראשונים ביניהם חולקים. אנחנו לא יכולים לחלוק על ראשונים. זה ודאי, זה דבר מוזכר ראשון, שאדם לא יתאה בדבר הזה. אין דבר כזה, הראשונים לא טועים. יש לנו כל מיני פלפולים מדברי הראשונים, להסביר דבריהם, מה יענו פה, מה יענו שם, קושיות, תירוצים, אבל לא חולקים על ראשונים. ברדב"ז ראינו כמה פעמים שחלקו עליו האחרונים. אם חלקים עליו, משמע שהוא לא בדיוק ראשון, הוא סוף הראשונים, יש לו מעמד חשוב, לא איזה אחרון רגיל, אלא הוא סוף הראשונים, תחילת האחרונים. גם הרדב"ז, הרדב"ז כותב שמצוות דרבנן, מצוות אין צריכות כוונה. הוא מודה שמצוות צריכות כוונה. הוא מסכים עם הריף, הרמב"ם והראש, אבל הוא מחלק. כל מה שדיברו הריף, הרמב"ם והראש, איכוון נתקע לי בתקיעת שופר, בתקיעות של מיושב, תקיעות של דאורייתא. אבל תקיעות שמי עומד, לדבר דרבנן, לא צריך כוונה, כך כותב הרדב"ז. מעתיק אותו המגן אברהם, שנה בורה ועוד. אבל, בשולחן ערוך משמע בכמה מקומות, אחד מהם זה פה אצלנו, אין הבדל מצוות דאורייתא, מצוות דרבנן, מצוות אין צריכות כוונה. אם ככה, מרן היה מחלק, מצוות תקיעות מי יושב, תקיעות שמי עומד, מרן לא מחלק, משמע תמיד צריך לכוון. מרן בשולחן ערוך, סימן רשות ג', כותב, מי שיברך שהכל נהיה בדברו, וכיוון על חברו. חברו כיוון עליו, יצא ידי חובה. וכן בכל בדיקות הנהנים, חברו ענה אמן, כיוונו, יצא ידי חובה. ואם לא כיוון על חברו, לא יצא ידי חובה. אומר בית יוסף שם המבואר, שזה מדיעים מצוות צריכות כוונה. כמו בגמרא בראש שנה כ"ט, איכוון נתקע לי. רואים מכאן שהוא סובר שגם בברכות, שהכל נהיה בדברו, מצוות צריכות כוונה. אם היה כמו הרדב"ז, שהכל נהיה בדברו זה לרבנן. המוציא לחם מן הארץ, ברוך פרי העץ. חוץ לבקעת המזון, כל הברכות כולם דרבנן. מרן כותב בברכות, אני צריך לכוון עליו, הוא צריך לכוון עליי. משמע בלי זה לא יוצא. מה רואים מכאן? מצוות, צריכות כוונה. גם בסימן, זה רשות ג', גם בסימן רשות ט', גבי בקעת הגומל. מי שהלך, נסע למעלה תעופה בן גוריון, ומשם טס לאילת, 35 דקות, 40 דקות, בצירוף הנסיעה לנבל תעופה, ובצירוף הטיסה יש שעה רבע. יש שעור של פרסה. טיסה לבד, 35 דקות, 40 דקות, לקריית שמונה, לאילת, לא, אין איזה זמן שרבה אחד זה בקעת הגומל. אבל אם זה צירוף הנסיעה, כן, זה מצטרף, חזה לצטרופה. חצי שעור עשו לנו לתורה, זה שניהם מצטרפים. אני אומר, למה יפה הגומל? תראו נסע, החבר שלו שכב במיטה, לא הרגיש טוב, היה לו קצת חום,
חצי יום, יום, לא משנה כמה. לפי הבן איש חי, צריך שישכב במיטה שלושה ימים, ורק אז יברך הגומל. לפי דעת השולחן ערוך לא משמע ככה, כך גם המנהג שלנו, לא כמו הבן איש חי, אלא כל שעלה למיטה וירד, יברך הגומל. לא עלה לישון, היה עייף, איך קוראים הגומל, אלא עלה לישון כשלא הרגיש טוב, היה לו קצת חום, לא הרגיש טוב, מצונן, עלה לישון, וקם למחרת, יום שני הבוקר, בוא לתפילה, חמישי הבוקר, יברך בקעת הגומל. הוא מברך על הטיסה, וזה מי ששומע אותו, הוא היה חולה. נכון, יצא ידו חובה. מטבע ברכה אחת, למרות שזה שני חיובים, מסתפק בזה רבי קוויגר, מסתפק בזה, וככה הלכה למעשה, שזה יוצא ידו חובה. כתוב בשולחן ערוך, הוא בירך הגומל, התכוון על חברו, חברו התכוון עליו, יצא ידו חובה. משמע, אם לא התכוון עליו, לא התכוונתי עליו, לא יצא ידו חובה. והרי הגומל זה דרבנן, ודאי, זה לא דאורייתא מבחינת הגומל. וקורבן תודה, זה דאורייתא. להביא קורבן בית המקדש, תודה, זה דאורייתא, ולא ברכת הגומל. הסמיכו את זה על זה. אבל לא, זה דרבנן. מה רואים מכאן? שגם מצוות דרבנן, מצוות צריכות כוונה. גם בתקיעות שופר, כמו שאמרתי עכשיו. אז לכן צריך להזהיר את הציבור, רבותיי, כל אחד יכוון לשם מצווה. אין בתקיעות שמעומד, אין בתקיעות שמיושב. הטוב יותר לכוון סתם לשם מצווה. לא יחשוב עכשיו זה מעומד, מיושב דאורייתא, מעומד דרבנן. זה מחלוקת. מכניס את הראש שלך בין הערים, מחוקת בראשונים זה. מה אתה אומר, זה דאורייתא? אולי הפוך. לפי התוספות, כי עוד שמעומד זה דאורייתא. בפסחים מדף כ"ו עמוד א', שעומד זה דאורייתא. ושמה צריך לכוון דאורייתא רבנן? אני מכוון לשם מצווה. הקדוש ברוך הוא אלוקים מבין דרכה ויודע על מקומה, מה דאורייתא, מה דרבנן. אבל העיקר שיכוון לשם מצווה. אז דבר ראשון, להזהיר את הציבור, לכוון. דבר שני, דברים הידועים, אתם יודעים את זה, כל מצווה, כל ברכה, שאדם יוצא בידי חובה מחברו, לא עונה ברכו ברוך שמו. ברכו ברוך שמו לא כתוב בגמרא, לא כתוב בגאונים, לא כתוב ברמב״ם, בריף, לא כתוב את זה. הראשון שהזכיר את זה, זה היה טור בשם אביב הראש, שהכל ברכה שהיה שומע היה אומר ברכו ברוך שמו. מרן בשולחן ערוך בסימן קכ"ד דיני חזרת השץ, שם המזכיר, כל ברכה שהוא שומע יענה ברכו ברוך שמו. כותב הגאון רבי שמואל אבואב, בספר דבר שמואל אבואב, לפני מאות שנים, הוא כותב שכל זה מדובר בחזרת השץ, אז תענה אמן, מי יוצא את דחובה דבי תפילה וחזרה היום בזמננו? עוד זמן הרבם לא יוצא את דחובה, זה תיקון חכמי להגיד את חזרת השץ. בברכה שיוצאים את דחובה, כמו מברך לשמוע הכל שופר, ביום הראשון גם ברכת שהחיינו, אשכנזים מברכים שני ימים ברכת שהחיינו, אז ספרדי שתוקע לאשכנזים, ביום השני יקרא לאשכנזי שיברך את הברכה הזו, לא הוא יברך, כי אנחנו צריכים לברך, לנו רק ביום הראשון, מברכים ברכת שהחיינו. עכשיו הוא מברך, שמע כל שופר, שליח ציבור וגם מברך שהחיינו. כל הציבור שומע את הברכות, יוצאים ידי חובה, לא רק של התקיעות, גם של הברכות, אז איך תענה ברוך הוא ברוך שמו? כך כותב בחסד האלפים, בעל הפה ליועץ, גם הוא כותב ככה, גם הגאון אסדי חמד, מה הוא כותב? מעריך בזה שלא עונים ברוך הוא ברוך שמו, ובכל שיוצאים ידי חובה. רבי אלעזר בן טובו, היה רעבד אדם הערבים של המרוקאים כאן בירושלים, הוא כותב בספר שלו פקודת אלעזר, שברכות שיוצאים בהם ידי חובה, לא עונים ברכו ברוך שמו. כך כותב בספר שנים מדוד, לא בכסף שנים מדוד, יש ספר, בעל ספר מכתב מדוד, פרדו, יש לו ספר שהוא שנים מדוד, ספר קטן, ושם הוא מביא מעשה רוקח, שבי יעקב רקח, שכן עונים ברכו ברוך שמו, הוא סובר, והוא עונה לו, דוחה את כל הראיות שלו אחת לאחת, ודעתו כמו שדבר שמואל אבואב, כמו הפה ליועץ, כמו אסדי חמד, ביצחק אבולעפיה, יש לו ספר פני יצחק, גם הוא כותב, שלא עונים ברכו ברוך שמו, ברכים שיוצאים בהם ידי חובה. עוד לקט אחרונים, יש עשרות אחרונים שכותבים ככה, לכן לא צריכים להעריך בזה, קבל האמת עם מי שאמרו, גבאי, השליח ציבור, הרב, יגיד, רבותיי, בברכות תצאו ידי חובה ולא תענו ברכו ברוך שמו, תענו רק אמן. מי שמתעקש להגיד ברכו ברוך שמו, לכל הפחות, שיענה בשקט. למה יש כאלה מתעקשים וצועקים ברכו ברוך שמו, אתה מבלבל את האנשים. אנשים לא שמים לב, גם הם עונים ברכו ברוך שמו, זה הפסק. לפי חיי אדם, לפי אגרות משה פיינשטיין, לפי הגאון רבי זלמן, אפילו בדיעבד לא יצא ידי חובה של הברכה. מי שענה ברכו ברוך שמו, מה זה הפסק גמור? מה, אדם ברך, ברוך אתה השם, ברכו ברוך שמו, כל מלך העולם, זה הפסק גמור. שומע כעונה זה בדיוק כמו עונה. לפי דעתם אפילו בדיעבד לא יצא ידי חובה. הרב מצרף את הספרה של רבי יעקב רקח וחיים פלאצ'י ועוד כמה שמעו שכן עונים, אבל צריך בדיעבד כל הפחות, בסדר, בדיעבד יצא ידי חובה. תגיד לשבח הבורא יתברך, בסדר, בדיעבד זה יצא. אבל הולך התחילה. אבל הבאתי את זה, את החיי אדם ואת הגרות משה פיינשטיין, לראות חומר העניין,
לפי דעתם אפילו בדיעבד לא יצא ידי חובה, איך נגיד לכתחילה דבר כזה? לכן שבע אל תעשה, שאדם לא יענה ברוך שמו על ברכת שופר וברכת שהחיינו. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דבר נוסף, צריך להזהיר את הציבור שלא ידברו בתקיעות, ברגע שתוקעים לא ידברו עד סוף התקיעות של מעומד. קדיש תתקבל חרי מוסף, לפני תתקבל צלוטנה, שם יש תשרת תשת תרת, ישמעו את זה, אחר כך מותר לדבר. לא צריך לדבר, אלא מותר לדבר. בקדיש, בלאו הכי אתם יודעים, אסור לדבר בקדיש חמישה המילים הראשונים. ותתקבל, לפעמים אנשים לא יודעים, ואם מדברים, זה, צריך רמוז להם, רמוז להם, אלא כזה מילה אחת שלי, שיעזוב אותו למשל, כן? אבל חמישה המילים הראשונים, צריך להקשיב מילה במילה, ולענות אמן. ותתקבל על ישראל ויש אלמה, זה מנהג. אם כמו שזה מנהג, דבר מחוץ, יכול לדבר. זה לא כמו בחמישה המילים הראשונים. לא חייב, אבל יכול לדבר. הספרדים, יש להם יש אלמה ארוך. האשכנזים, יש להם קצר. מי שנמצא אצל האשכנזים, הוא לא חייב להגיד את הארוך שלנו. בבל אותם. יש כמה אחדים אומרים, עכשיו כולם השם אשכנזים, אתם רואים איזה אחד, סבא, יש סבא, רפואה, רפואה, כפרה, מבלבלים. יגיד כמוהם, מה יש בזה? שזכח סדור שלה, יגיד כמוהם, זה רק מנהג בעלמה. אם יש כמה אחדים שאומרים את הקדיש, הוא לא לבד שם נמצא, זה מעורב בבית כנסת הזה, ספרדים ואשכנזים, ינחה למד. אז יגידו הספרדים, יש למה רבה, משמעי החיים וסבא, כל הנוסח שיגידו, כי זה רק מנהג בעלמה. טוב, בכל אופן, עד התקיעות שלפני תתקבל, לא לדבר. אנחנו בירכנו לשמוע כל שופר, זה פותר את התקיעות של מיושב, שזה עיקר התקיעות לפי ההלכה, אבל צריכים לחוש שדעת השפות, שתקיעות של מעומד זה העיקר, כי התקיעות נתקנו על זיכרונות, שופרות ומלכויות, הברכות שלה, של מוסף, כמו שזה פותר את זה, לכן לא לדבר. מה שצורך התפילה, ימלוך, אבו להשם בנהלים, כל צורך התפילה זה כן, אנחנו אומרים, צורך התפילה, אבל דברים בטלים לא, צריך להזהיר את הציבור. ואם נראים אחד עם השני, תראה, תקע טוב, לא, שמה לדבר? אלא כן, דבר של ההלכה. תראה, התקיעה שהוא עשה, תקיעה קצר. השבוע היו אצלי בלשכה, כיתה שלמה של תלמוד תורה שלנו, באו והביאו את השופרות בידיהם, כל אחד קנה שופר, בזול, כן? 50 שקל, 40 שקל. קנו שופרות, רצו, למדו ללחוץ שופר טוב, ורצו שאני אשמע את התקיעות שלהם, ואבחן אותם, ותקעו. הוא חושב, צעירים, יש להם כוח, תלמוד תורה כיתה ח', יש להם כוח, ותקעו טוב, תקעו חזק. והיה כמה דברים שאני הערתי להם. תקיעה של תשרת, מה אכפת לך להאריך? צריך שיש 18 כוחות, טו-טו-טו-טו-טו-טו, 18 כוחות. יש אחד עושה טו-טו-טו-טו מהר, יש אחד עושה טו-טו-טו, כמו שמדבר לאט כאן, תוקע לאט. צריך שיש 18 כוחות, מה אתה מקצר? הערתי להם, אל תקצר, תעשה ארוך. אם אדם מאריך בתקיעה ובתרועה, לא יפסיד. בשברים, אסור להאריך יותר מדי. יש 3 כוחות, אבל בתרועה, בתרועה של תשרת עושים 18 כוחות, בתרועה של תרת עושים 9 כוחות, טו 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 9 כוחות, ואם הערכת יותר טוב, למה אתה בוא בצוצם, אולי 8 כוחות, אולי עשית 17 כוחות, לא נורא, בתקיעה בתרועה אדם כן יכול להאריך. טוב, אז צריך להזהיר אותם שלא ידברו עד סוף התקיעות. אני יעדתי עם הילדים הקטנים האלו שימדו את ההלכות, הם ימדו את ההלכות, אבל מבחינה מעשית, שיעריכו בתקיעות שלהם, עשו את זה בצורה טובה, אז לפעמים מדברים, תראה, זה העריך בתקיעה, תראה, זה העריך בתרועה, זה ככה. היה פעם מעשה אצל מרן, היה תוקע אחד, לא חשוב מי זה, היה תוקע אחד שהעריך בתרועה הרבה. כל הציבור, ידעו שהוא יודע להעריך בתרועה, כל אחד איך שהתחיל לתקוע, מסתכלים בשעון. הגיע כבר לדקה, טו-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 
קרה. אנשים שמדברים בהתקיעות, הוא זה תקע הרבה, זה תקע עריך, לא, לא דברו על זה באמצע. רק אחרי תתקבל, שם אתה יכול להגיד, תקע טוב, תקע לא תקע. אבל בין התקיעות, כי הברכה פותרת את כל התקיעות שלהם, גם התקיעות שהם יעומד. אז זה דבר נוסף, צריך להזהיר, צריכות כוונה, ברכו ברשומו, לא לדבר, דבר חשוב עוד להעיר, לא להגיד את הוידוי שיש במחזורים בין התקיעות. יש מחזורים שכתוב בין התקיעות, בין תשרת, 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 של בסדר של וידוי. בין תשעת, תשעת, לתרת, תרת, סדר של וידוי. מחזורים של לוגסי, של מנצור, כל הקודמים, היה כתוב להגיד את זה בפה. כמו שאומר הבן ישחי, לפי דעת הבן אוהר איזל.
פידחת בן יעזריה, זקן, להגיד את הוידוי. אומר, התקיעות לא עולים לשמיים, אלא בצירוף הוידוי. אם לא, זה נתקע בתקרה, ועד לא עולים לשמיים. צריך שזה יעלה לשמיים, לכן להגיד את הוידוי. זה לפי דעת רבנו אריזל, על פי דברי הזוהר הקדוש, שצריך להגיד וידוי ביום ראש השנה. איפה הוידוי? בתקיעת שופר. אבל יש לנו בעיה בזה, חשש של הפסק. תראו, מחזור של חזון עובדיה שלנו, אין נוסח אחד וידוי בכלל. זמנו מרן אמר לי, בתשעים ממחת, הרבה שנים, אמר לי מרן, את תשים בכלל את הוידוי. אמרתי, למה? אני אשים את זה, ויכתוב, בהירור הלב, בהירור מותר, רק לא להגיד בפה. אמר, לא, לא כל אחד קורא את השורות הקטנות האלו, ומי אמר שישמע לך, לכן אל תשים את זה בכלל. ככה עשינו, תשרת, תשימה של התקיעות, בלי הוידוי. מי שיש סידור שלנו, אין לו בעיה, אין לו וידוי. אבל מי שיש לו סידור אחר, ושמה יש את הוידוי, צריך להיזהר, לא להגיד את הוידוי. ככה הזהיר הגאון מליסה, בסידור שלו, של הגאון מליסה, ככה הזהיר. ככה הזהיר הגאון רבי עקיבא איגר, גם הזהיר ככה. מביא את זה המשנה ברורה, את האזהרה שלהם. שלא להגיד את הוידוי בין התקיעות. מהר"ל דיסקין, הוא נוטה יותר להגיד שלא יגידו את הוידוי בין התקיעות. הוא לימד איזה זכות אלו שככה נוהגים, אבל הוא נוטה יותר להגיד שלא להגיד. בסדר, זה מהר"ל דיסקין. תכף אני אסביר מה הכוונה שלו. אבל יש לנו רבי עקיבא איגר, יש לנו הגאון מליסה, יש לנו את המשנה ברורה, יש לנו את רבי עומר, ועוד הרבה אחרונים שהרב הביא שם, שמזהירים לא לומר את הוידוי בין התקיעות. הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, הוא התווכח עם מרן בנושא הזה, הוא אמר לו, אני עצמי נוהג לא להגיד את הוידוי. ואני אומר אצלי בקהילה שלי, בקהל חסידים שהיה מפלל, לא להגיד את הוידוי בין התקיעות. אבל אני לומד זכות של נוהגים, יש על מה לסמוך. הרב כתב בביום חלק א' תשובה ארוכה בזה, להגיד שלא לומר וידוי. בא רב אלישיב כתב לו מכתב, הרב הדפיס את המכתב שלו בביום חלק ג', והרב ענה לו. ענה לו בחזרה, כל הראיות שהביא, ענה לו בחזרה, פלפל איתו, והרב משאר בדעתו שלא לומר וידוי בין התקיעות. אנחנו צריכים להמשיך את דרכו של מרן, ודאי, ומרן דעתו שלא להגיד וידוי, ככה צריך לעשות. למרות שיש חולקים, תמיד אנחנו מוצאים חולקים. יש אנשים מתגדלים בכך שהם חולקים. אני חולק על רבי עומר, אז זה משהו חשוב. בואו נראה מה הנימוקים של מרן, למה לא לומר וידוי? כדי לשכנע את האנשים, שאנשים לא, תשכנע אותי אני לא אגיד, לא אני אגיד. אז צריך להסביר לו, זה לא דרך נכונה. הדרך הנכונה שאתה שומע מגדול הדור, שומר איזה הלכה, מה תשכנע לא תשכנע. ככה מגדול הדור גמרנו, נוטלים דעתנו, בני דעתו. אבל יש כאלה שרוצים לשמוע מה הנימוקים. אז בואו נגיד לכם מה הנימוקים. בגמרא הראשונה, דף, המדלת עמוד א', התקין רבי אבו בקיסרי, רבי אבו תיקל בקיסרי, שם מקום, שיהיו תוקעים תשרת 3 פעמים, תשעת 3 פעמים, ותרת 3 פעמים. אני לא אגיד כל הגמרא, אני אגיד בקיצור, מספקלה, מהי התרועה שכתוב בתורה? יום תרועה יהיה לכם. כתוב ביובל, בראש השנה, 3 פעמים תרועה. צריך, כתוב, תעבירו שופר בארצכם, ועברת שופר. צריך שיהיה עברת קול לפניה, ועברת קול אחריה. מה זה עברת קול? זה התקיעה. תרועה, שאין ספק, מה זה? אולי זה גנוחי גנח, תו, כמו אדם שבוכה, התחלה, קצת בוכה, אחר כך מיילל. אז אולי זה התורה שהתורה התכוונה, גנוחי גנח, תו, תשעת. אולי לא, אולי זה היללה, תו, זה התרת, אולי זה, ואולי שניהם ביחד. וצריך תמיד שיהיה תקיעה לפניה ותקיעה לאחריה. אולי יכול סתם תרועה לעשות. אז לכן עושים תשרת, אולי זה שניהם, גם שברים כדרך האנשים. קודם כל עושים תו, בוכים, אחר כך מייללים אחר כך. אז תקיעה לפניה, תקיעה לאחריה, 3 פעמים, כי נאמר בתורה שפעמים יום תרועה יהיה לכם, תרועה, 3 פעמים אומרים את זה. זה תשעת, תשרת, תשרת. אחר כך אולי לא, אולי זה רק גנוחי גנח, רק שברים. לכן תשעת, תשעת, אולי לא, תרועה, תרעת, תרעת, תרעת. זה דברי הגמרא בראשנה על המדלת. הראש, במקום, מביא דברי רבי גאון, שהוא כותב, כל התקיעות כולם אמת. תשרת, תשעת, תרעת, אלא מה? היה כל מקום עושים משהו אחר. למשל, נגיד במרוקו עשו תרעת, למשל. בפרס ומדי עשו תשרת, בעיראק עשו תשרת, כל אחד משהו אחר, זה תשרת, זה תשרת. היה נראה הדבר כמו זה לא תתגודדו, כל אחד עושה משהו אחר. מה עשה רבי אבו? התקין רבי אבו, תגידו את הכל. הכל אמת, מספיק לצאת ידי חובה, תשרת, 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 יוצאים ידי חובה. או תשרת, תשרת, או תרת, תרת, הכל אמת. אבל שלא יהיה פגיעה, מה יגיד? לתקוע רק תשרת,
אחר כך המרוקאים יפגעו. יגיד רק תשרת, אחר כך יפגעו העיראקים. אחרי שעשה את כולם. תשרת, תשעת ותרעת. זה פירוש של רבי גאון, שהכל התקיעו עוד כולם באמת, ורק מה תיקם שיגידו את הכל, יגידו. גם הבן חננאל, גם סובר ככה. גם הבן זכיה הלוי בעל המאור, גם סובר ככה. וגם הזוהר הקדוש מבואר כך, שהתקיעות כולם באמת. אבל הרמב״ם לא סובר כך. המאירי אומר כמו הרמב״ם. מרן השולחן ערוך סובר כמו דעת הרמב״ם. אומר הרמב״ם כך, במרוצת הדורות נסתפק לנו מהי תרועה אמורה בתורה. כמו שאנו ספק, מה זה התפילין? של ראשי, של רבנו תם, משך הדורות, הלכו עם ישראל לגלויות, הלכו... אז גם כאן, הלכו לגלות, זה הלכו לספרד, פה הלכו לאשכנז, פה הלכו למצרים, פרזו בגלויות. זה זוכר שאבא שלו עשה ככה, זה... כן, לא זכר טוב, היה כבר ב-90 לא זכר טוב, ואמר לא נכון, אמר. הוא לא עשה ככה אבא שלכם, מה אתה עושה משהו אחר? אבל לא זכר טוב, מזה נהיה בלבול. חלק עשו תרת, חלק עשו תשת, חלק עשו תשרת. מה האמת? אחד מהם האמת, לא כולם האמת, אנחנו לא יודעים מה. מרוצת הגלות, נסתפק לנו, מהי תרועה אמורה בתורה? האם תשרת, תשת או תרת? ולכן התקין רבי אבו, ספק דאורייתא לחומרה, עושים את כל הסדר הזה, 30 קולות האלה עושים. זה הפירוש של הרמב״ם, כך פסק מרמב״ם בשולחן ערוך. מה נפקא מינה בשני הדברים האלו? אדם הוא שומע מחלוקת, הראש, רבי גאון, הרזה, נגד זה יש לנו את הרמב״ם והמאירי, יש עוד, תדעו, לכאן ולכאן. אני רגיל תמיד להגיד רק את העיקר, לא רשימה של ראשונים, אבל תדעו שלכל דבר יש כמה ראשונים כמו זה, כמה ראשונים כמו זה, אבל זה העיקר. מה נפקא מינה ביניהם? מה אכפת לי אם הכל אמת, לא הכל אמת? אני תוקע לשום קולות. זה הנפקא מינה. אם אפשר להגיד וידוי בין התקיעות או לא. אם נאמר כמו רבי גאון, כמו הראש, כמו הרזה, אם נאמר כדבריהם, אז הוא יכול להגיד וידוי. למה? ברך לשמוע כל שופר, שהחיינו, הוא תקע, תשרת, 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 די, יצא את החובה. לכן, יכול להגיד את הוידוי. מה שתוקעים תשת ותרת, זה תיקן רבי אבו, תקנה שרבי אבו, שלא יהיה חיים, פה עשו ככה, פה עשו ככה, חיבר את כולם, זה הכל, תקנה. אבל זה לא מעכב, הוא ויצא את החובה מדאורייתא. ולכן, יכול להגיד וידוי. דעת הרמב״ם וגם הרמב״ן סבר כמו דעת הרמב״ם. לדעת הרמב״ם והרמב״ן והמאירי שספק לנו מחת הגלות, אז הוא תקע תשרת תשרת תשרת, אולי לא יצא את החובה. אולי לא זה התרועה שהתורה התכוונה, אז הוא צריך לתקוע תשת תשת תשת. אולי גם לא זה התורה התכוונה, צריך לתקוע תרת תרת תרת. נמצא שהוא לא יצא ידי חובה 100% עד שיגמור את כל תשרת תשת ותרת. רק אז גמר. אז איך להגיד בידוי באמצע? הגע עצמך. אדם ברך שהכל נהיה בדברו, על התה. עוד הוא לא טעם, יש משהו בכיס שלו, מתנענע, טלפון, הרים, טלפון כשר, כן? הרים ואמר, הלו, מילה אחת אמר, די, לא צריך לך לחזור לברך שהכל נהיה בדברו. מה עשית הפסק? אבל אמרתי מילה אחת. כותב הביאור הלכה בשם חיי אדם. אם אמר מילה אחת, הלו, לא נקרא הפסק. אבל נעלם עם המאירי מפורש שכותב לא ככה, זה לא היה בדפוס המאירי, זה היה פירוש נעלם, הם לא ראו את המאירי. המאירי משמע שאפילו מילה אחת זה נקרא הפסק, ככה הלכה כמו המאירי, כי זה ראשון, חיי אדם לא יכול לחלוק על ראשון. והמאירי משמע שאפילו מילה אחת זה הפסק, אז הוא ברך שהכל נהיה בדברו, ואמר אלו, אמר מילה אחת, מספיק, זה נקרא הפסק, צריך לחזור בחזרה ולברך שהכל נהיה בדברו. כאן, ברכתי לשמוע כל שופר. תקעתי תשרה, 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 אז כאילו לא טעמתי עדיין. למה? כי אולי נכון, יכול שזה המצווה. אז אם זה המצווה, בבקשה, תגיד את הוידוי. אבל ספק, לפי הרמב״ם. אולי לא זה המצווה, אולי תרת זה המצווה. אז בכלל לא התחלתי, בכלל לא טעם מעטי. איך להגיד את הוידוי? איך יעשה הפסק? צריך שלא יהיה הפסק. מרן כותב בסימן תו קוף צדי ב', כותב מרן בלשון הזה. לא ישיח, לא התוקע ולא הציבור בין תקיעות שמיושב לתקיעות שמעומד. ואין צריך לומר שלא ישיחו בין הברכה לתקיעות. בין הברכה לתקיעות אסור לדבר. זה נקרא בין הברכה לתקיעות. אבל תגידו, בתקע תשרת, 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 אבל אולי זה, לא זה התקיעות. ייתכן וזה זה, ואז כן יכול להגיד וידוי, אבל זה ספק לפי הרמב״ם. אולי זה תשעת, אולי זה תרעת, איך יכול להגיד וידוי? זה הסברה של הגאון מליסה, של הגאון הבקי ואיגר, של המהר"ל דיסקין, של המשנה ברורה ושל יביע עומר. זה הסברה שלהם. עדיין לא גמר את המצווה, איך יכול להגיד, נגיד וידוי ביניהם, זה הפסק. מהר"ל דיסקין, אמרתי לכם, שהוא בסוף כותב, ושמה יש לומר, ככה למד זכות. מה שהוא כותב בלשון שמה,
יש אדמו"ר אחד, אדמו"ר ממונקאץ', לפני קרוב למאה שנה, מנחת אלעזר. הוא היה גאון עצום, היה חסיד, הוא היה אשכנזי, אבל היה חסיד של הסבא קדישא, של הרב אלפנדרי, חסיד גדול שלו, סיפרתי עליו פה כמה פעמים, על הגאון ממונקאץ'. הוא כותב מנחת אלעזר, שמה שנהגו הציבור להגיד וידוי בין התקיעות, טוב עושים, ואפשר להגיד וידוי בין התקיעות. הוא אומר את זה בצורה ודאית. המרים דיסקין מסתפק מי ושמע. מה הנימוק שלהם? הטעם של התקיעות שופר זה בחינת היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. כולם יודעים, היום מרת עולם. היום עמיד המשפט כל יצורי עולם. כולם עכשיו דנים לפני הקדוש ברוך הוא. עכשיו בשביל הם דנים אותם, מדם מתרגש איזה כמה שניות בראש השנה באמצע התפילה, ידע, באותו שנייה שהוא מתרגש, עכשיו דנים אותו בשמיים. מה דנים אותו בשמיים? מי למוות, מי לחיים. מי באש, מי במים. מי בהשכילה, מי בתביעה, שם ירחם. כל מה שקרה, תשע"ו, כמה אסונות קרה לנו. התביעות בים, בבריכות, כמה תאונות דרכים, כמה מחלה ידועה, כמה פיגועים. כל זה מתי נקבע? בראש השנה תשע"ו. עכשיו, תשע"ז, ראש שנה הקרוב שיבוא עלינו לטובה, אז כל יבוא במשפט, מי לא יראה מיום דין הנורא? אז התקיעת שופר היא באה לעורר את הלבבות, התקיעה שופר בעיר ועם לא יחרדו, כולם מזדעזעים, התקיעות שופר וחוזרים בתשובה. חוזרים בתשובה, הוידוי זה חלק מהתשובה. הרמב"ם כותב, פרק א' הלכות תשובה, כשיעשה תשובה, ימצא תעשה להגיד וידוי, שנאמר, יתאבדו לעבודת אמונה ובואו לחטאתם. זאת אומרת, אין מצווה לחזור בתשובה, לפי הרמב״ם. יש מצווה לשתות כוס תה, מצווה לשאוף אוויר, צריך, אז שותים ושאפים אוויר. אבל לא, זה לא מצווה, גם לחזור בתשובה זה לא מצווה. בתוך תרי"ג מצוות, הרמב״ם לא מנע את זה בתוך תרי"ג מצוות. הוא מנע מצווה, כשאדם חוזר בתשובה, יגיד וידוי, זה המצווה. כן, הוידוי, הרמב״ם לא סובר ככה, הרמב״ם נחמני, הוא חולק. קראנו היום במנחה, פרשת ניצבים, כתוב בהמשך הפרשה, כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום, נפלת רחקה ממך, מהשמיים, יעלה לשמיים, יביא לנו, מכירים את הפסוק הזה. אומר הרמב"ן, מה זה המצווה הזאת? קרוב אליך הדבר, פיך ובכלל לעשותו. מה זה? זה מצוות התשובה. מה זה בפיך? זה וידוי, בפיך. בפיך זה לחזור בתשובה בלב. שעיד עליו יודע תעלומות לב, שלא ישוב לכסלה עוד. הוא לא עושה פה עבודה על המשגיח או על איזה מישהו, אני יותר לא יעשה, מי אתה עובד? הקדוש ברוך הוא, בוחן כליות לבבות. הקדוש ברוך הוא יודע כל מה שאדם עושה, כל פרט ופרט, אין בזה מחלוקת. הוא שמע שאמרו איזה אחד שמע, יש מחלוקת בראשונים, אין מחלוקת בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא יודע כל מה שאנחנו עושים, מרש ועד גמירא, יודעים, בוחן כליות לבבות. אדם חוזר בתשובה, מתוודה, מקבל את התשובה שלו. הקדוש ברוך הוא, עם מנחה פשוטה לקבל שווים, איך אמר הנביא יחזקאל? אמר, חייני נאום השם, אם יחפוץ למות הרשע, כי בשוב רשע בדרכו וחיה. אז בכל לא מחכה שחסר ימותו הרשעים. איתמו חטאים ולא איתמו חוטאים. מה שחומר מה רוצה? כי בשוב רשע מדרכו וחיה. כל אחד יחזור בתשובה. והעיקר התשובה זה הוידוי, כמו שהרמב"ם כותב. שהעיקר זה התשובה זה הוידוי. אז אם התקיעת שופר היא באה בשביל תשובה, למה לא יגיד וידוי ביניהם, בין התקיעות? אז אפילו שלא יוצאים ידי חובה, עד גמר כל התקיעות, עד תרעת, אפילו הכי יכול לומר וידוי באמצע, כי זה חלק מהעניין. הם קוראים לזה כמו גבי לטורי. אדם שברך, המוציא לחם מן הארץ. ועוד לא טעם מהלחם, עשיתם אוכל לשברים? תעביר בבקשה את האוכל של השברים, תעביר את זה בבקשה. מה אתה מדבר? ברכת המוציא, תטעם קודם. נו, תחזור לברך. לא נכון, לא יחזור לברך. למה כי הוא דיבר מצורך העניין? נתתי עשב שדך לבימתך ואכלת ושבעת. ופה למדנו שאסור לאדם להתחיל לאכול עד שתיתן אוכל לבהמה שלו. יש לו דגי נוי באקווריום, הוא לא חייב לתת להם אוכל לפני שהוא אוכל. כי הם לא חיים דווקא על האוכל הזה. נתן להם אפילו אחר כך, זה לא נורא. ויש לו בהמה, אפילו בהמה טמאה. הוא סגנו, יש לו כלב. ויש לו כלב הנחיה. יש הכלב הזה, צריך להכיל אותו. לפני שהוא אוכל המוציא לחם מן הארץ, העיוור חיה במצוות מדרבנן. לא מדאורייתא, מדרבנן. נו, אסור לך לאכול, תיתן אוכל, כל הבהמה שלך. שאלו אותנו, יש בה הרבה עיוורים מגיעים לכותל המערבי, נכנסים עם הכלב שלהם לתוך המקום שמתפלל. הם גם רוצים להתפלל על העיוורים. המזכירים הילדים, נבהלים. כלב גדול, פותח את הפה שלו, נבהלים הילדים. לא רק ילדים, אפילו גדולים שפחדים. לא יכולים לכוון, איך אדם יכול לכוון? אולי בתוך שנייה ישח אותו. לכן, מה שצריך לעשות בכותל המערבי, איזה מקום צדדי שם, למעלה,
איזה מקום עם כמה זה, לכתוב שם זה מקום שמיועד לעברים, לכללים של העברים. טוב, זו זכותו של העבר להתפלל. צריך לתאם את זה עם השומרים של הכותל. הוא ישים את הכלב, ויגיד לאחד האנשים או לשומרים, תיקח אותי לרחבה ותחזיר אותי בחזרה לכלב. אבל לא יכנס עם הכלב דרך תוך הרחבה. יש תשובה של חכת יעקב ברייש, של הגאון הרב משה פיינשטיין, האם מותר להיכנס עבר, להיכנס עם כלב, או אסור להיכנס עם כלב בבית כנסת. טיפלו בזה, הביאו ראיות לכאן ולכאן, יש בהלכות יוסף, חלק ב', הלכות בית כנסת, שם הערכנו בזה הרבה מאוד, והמסקנה היא שאסור להיכנס לבית כנסת עם כלב. והעבר הזה, ישימו עמוד בהתחלה, פתח בית כנסת, לא בפתח מיד, אחד לא ייכנס אחר כך, אלא בצד, ישימו איזה עמוד כזה שיקשרו אותו. טוב, אדם צריך לתת אוכל, לפני שהוא אוכל, המוציא לחבילה, לפני שהוא אוכל, ייתן אוכל גם לבהמה טמאה, גם לכלב, מותר לו לגדל את הכלב, מותר לו. כתוב שיש ארור אדם שמגדל כלב רע בתוך ביתו. אבל זה משהו אחר, הוא עושה גן האור, זה כלב הנחיה. הרבנים נתנו לו פסק שזה מותר לך לגדל כלב. קודם כל נתן להם לאכול, אחר כך הוא יאכל. אז הוא דיבר עם צורך העניין. זה לקראת צורך העניין, אסור לו לאכול, מי שייתן להם. הקרוב קורבן לך, תקריב מלח. השולחן זה כמו קורבן. ואיך הם רוצים למחנה הארץ? תביא מלח. תביא מלח. דיבר, מה אתה מדבר? מה תביא מלח? איפה המלח? מה אתה מדבר? יחזור לברך, המוציא לחם מן הארץ? עשה הפסק? לא. למה? כי לצורך העניין. כל צורך העניין זה לא נסוי. אם לא צורך העניין, תשב, לא תדבר, סתם דיבר דברים אחרים, מה אתה מדבר? אפילו מילה אחת דיברת, תחזור לברך פעם שנייה, המוציא לחם מן הארץ. הזכרתי פעם, שמע לי רב אחד, לא משנה מי זה, שאבא שלו היה נוהג, על אבא שלום, היה נוהג לברך המוציא לחם מן הארץ, ולוקח את הלחם מטבל במלח ואומר, השם מלך, השם מלאך, לא מלאך, השם מלאך, השם ימלוך לעולם ועד. תבל ואוכל. אמרתי לחכם הזה, מה קודם מסכים איתו? אומר, ככה נהגו, שאם הבן נהגו, מה זה ככה נהגו? כל מנהג, זה דבר גם אחד מהשמיים, יש מנהג אותיות גיהינם, מה, זה לא הפסק זה, מה? אתה ברכת המוציא לחם מן הארץ, אתה אומר, השם מלך, השם מלאך, השם ימלוך לעולם ועד? אומר, לא, זה גימטריה, י' כ' ו' 26, חילה, הסביר לי משהו, אני לא מתאים מה שהסביר לי, אתם עברים עמוקים, אני לא מבין עמוקים, אלא הסביר לי, אתם, מה כל הסבירים בין כל הדברים האלה? זה הפסק, אמרנו, די, מה יש לנו? זה הפסק. זה לא צורך העניין. השם מלך, השם מלאך, זה צורך העניין, לכן זה נקרא הפסק. תחזור לגב פעם שנייה, מוציא לחם מן הארץ. כשאתה מפסיק לצורך העניין, זה מותר. אומר הגאון מונקאץ', הרי כל התקיעת שופר זה בא להחזיר בתשובה. כיוון שבא להחזיר בתשובה, לכן יכול להגיד וידוי. מחילה מכבודו של הגאון מונקאץ', שהיה גאון גדול, וגם מכבודו של מרינדיסקי, שאמר בתורת שמע אמר את זה. זה לא שמע, לא שום דבר, זה לא נכון הסברה הזו, מכמה טעמים. קודם כל, מי אמר שזה טעם של התורה, של לתקוע בשופר להחזיר בתשובה? זה הטעם? אני הייתי יושב באילת, והגענו לשדה התעופה, היה איתי איזה רב אחד, חבדניק, היה שם הרבה אנשים, לא דתיים. אמר הרב, אני רוצה קצת לעורר אותם, שיזכרו שם את ראש השנה. אני רוצה לתקוע עליהם בשופר. בא לשדה התעופה, שם הרבה אנשים מחכים לטיסה, הוציא שופר מהכיס ותקע טוב. לא היה לפי ההלכה, לא משנה. אבל תקע טוב, כל התקיעות, ראיתי אנשים חינוניים, שמו את היד שם על הראש, עמדו כולם, מה זה ראש שנה עכשיו, מה אתה זה? אבל לא משנה, אם זה מזכיר לשם את ראש שנה, זה דבר טוב. ומי אמר ששופר זה בא להחזיר בתשובה? יש עוד טעמים. אומר הרב סעדיה גאון, השופר, מה זה בא? להזכיר את קבלת מעמד הר סיני. שם כתוב, וכל השופר הולך וחזק מאוד, נכון? במעמד הר סיני. תוקעים בשופר בראש השנה, להזכיר את מעמד הר סיני. המאירי כותב, זה בא להזכיר את העקידה של יצחק אבינו, עליו השלום. זה כותב המאירי. יש כמה טעמים על זה. המנחת חינוך כותב, זה כמו, תמלכוני עליכם, זה הכתרה של מלך. מכתירים לקדוש ברוך הוא שהוא מקור של עולם, שהוא ימלוך עלינו. זה התקיעת שופר. אז בכלל לא קשור לחזרה בתשובה. הרמב״ם כותב, שזה קשור לחזרה בתשובה. אבל גם הרמב״ם שכתב את זה, הוא לא אמר שזה הטעם של התורה. תראו לשון הרמב״ם, בפרק ג' מלכות תשובה. כותב הרמב״ם, אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזרת הכתוב, גזרת הכתוב, לא כתוב טעם של התורה, רמז יש בו, כלומר, עורו ישנים שנתכם, ונרדמים הקיצו את אדמתכם, וחיפשו מעשיכם, וחזרו בתשובה, וזכרו בוראיכם, אלו השוכחים את האמת באבלי הזמן, ושוגים כל שנתם באבל וריק, שלא יועיל ולא יציל, ביטו נשותיכם, היטיבו דרככם עליכם, ויעזוב כל אחד מכם דרכו הרעה, משתו שלו טובה, פיקח צריך כל אדם וכו' וכו'. זה לשון הרמב״ם. אז הוא כותב רמז,
זה לא מצווה, הטעם של המצווה. התורה אמרה, יום תורה יהיה לכם. צריך לתקוע בשופר. התורה אמרה, מה הטעם? מה הרמז יש בזה? אז בגלל הרמז, אתה אומר, זה נקרא גביל לתורה, וזה צורך העניין, ולכן נגיד וידוי, חילה מכבודם. יותר מזה, חלוקת רבי יהודה ואבי שמעון, האם דרשינן דעמד יקרא או לא? חושב משפט, שולחן ערוך, בסימן צד זין, גם ברמב״ם, פרק ב', מלכות מווה ולווה, הלכה א', מבואר לידע שההלכה נפסקה, כמו רבי שמעון, לא דרשינן דעמד יקרא. אתה יכול לומר דרשות בליל שבת, כמו המגיד מדובנה, תגיד דרשות, אבל לא תזייף. תאמר דרשות, כמה שאתה רוצה, עד מחר תגיד דרשות, פירושים יפים, למה לא? התורה שלנו ארוכה מן ים, שבעים פנים לתורה. אבל להוציא מזה הלכה, התורה כתוב, תקעת שופר, תגיד דרשות, לחזור בתשובה, וזה כמו שכותב הרמב״ם. אבל להגיד מזה, לפי זה, אז כל המטרה היא לחזור בתשובה, ואז גביל לתורה, ואתה להגיד וידוי, לא דרשינן דעמד יקרא, זה הפירוש של רבי שמעון, שאומר, לא דרשינן דעמד יקרא, כך פוסק הרמב״ם, כך פוסק שולחן ערוך, סימן חושב משפט, סימן צד זין. לכן, לבוא להסתמך על הטעם הזה, שלכן להגיד וידוי בין התקיעות, קשה מאוד. יש רצו להביא ראיה מתשובת הרשב"א. קראו את המגילה. ציבור, קראו את המגילה. פתאום נכנס מישהו לבית כנסת, דוב. לא, אשכנזים קוראים להם דוב, לא רב דוב, אלא נראה דוב, נראה. אנשים קפצו לפחד. מה, אחד דוב נכנס? קפצו מחנות, זה הקומה הראשונה כנראה. קפצו מחנות וצעקו, הצולה, הצולה, בא דוב. לא היה באמריקה, בערים, כמה פעמים שדוב בא וטרף, טרוף, טרף, עושה, כמה פעמים הדבר כזה. נבהלו. בסוף זה לא היה דוב אמיתי, מישהו התחפש, אחד שמן אחד התחפש והיה נראה דב. עד שהוצאתי לחפושת וכולם באחו כבר. טוב, שכחו לקרוא להם, תחזרו, תחזרו. שלחו שאלה לרשב"א, רבנו הרשב"א, תראה מה קרה כאן. כולם הפסיקו באמצע המגילה, ועד שחזרו לקח זמן, שלא רצו לחזור מהר, שלא יכול לתת דוב, עד שהגיעו אותם, שכנעו אותם, שזה תחפושת, אז חזרו. עבר חצי שעה. מקרא מגילה, מי שקורא אותו כמו מרן שהיה קורא, חצי שעה מקרא מגילה, 65 דקות, עבר, זה נקרא שעה כדי לגמור את כולה. האם צריך לחזור בחזרה לראש המגילה? הוא היה באמצע המגילה, הגיע ויבוא המן, נכנס הדוב הזה. אז איפה ימשיך עכשיו? מי יבוא המן, הוא יחזור מתחילה. זה שאלה אחת דן הרשב"א בתשובה. שעה כדי לגמור את כולה. לאיפה חוזר? אמר להם, חוזר למקום שפסק. לא חוזר לראש. רק בתפילת 18, שזה עולם האצילות, שעה כדי לגמור את כולה, חוזר לראש. אדם היה מפלא 18, פתאום באמצע העמידה, נרדם. עשה מגן אברהם, מתכופף, לא קם. זהו. פתאום הוא שומע, עושים קדוש, קדוש, קדוש. יש קדושה. זאת אומרת, הלחש נגמר. עכשיו, הוא מתעורר. איפה יעשה? חוזר לראש. זה נקרא שעה כדי לגמור את כולה, חוזר לראש. רק בעמידה, כי זה עולם האצילות. אבל מה שאין כן בקריאה מגילה, או בקעת השם, בקעת המזון, או בישר יצא, כל הברכות ארוכות. אדם חלם באמצע כדי לגמור את כולה, לא חוזר לראש. ממשיך, מקום שפסק. זה תשובה אחת. שאלה שנייה, שאלו את הרשב"א. הרי עשינו הפסק, דיברנו, הצולה, דיברנו, אמרנו דברים. אז יחזור לברך או לא יחזור לברך? ענה להם הרשב"א, לא יחזור לברך. כי כבר יש חלות של המצווה, של קריאה מגילה, ולכן לא יחזור לברך. בואו נשים לב. מי שקרא את כל המגילה כולה, אמן אחד הוא לא קרא. יצא ידו חובה? לא יצא ידו חובה. דורש טוב לכל עמו. רצו לרוב אחיו, לא לכל. רוב אחיו, ולכל עמו. את זה הוא לא אמר. הכל כן קרא. יצא ידו חובה? לא. הוא קרא 35 דקות, וניגן, וקרא טוב. אם חסר דבר אחד, לא יצא. כל שכן פה, הם קראו חצי מגילה. ביצע נכנס הדוב, ודיברו, עשו הפסק. לא יצאו ידי חובה. לכאורה צריכים לחזור ולברך. אבל התחלנו במצווה. זה נקרא התחלת המצווה, התחלתי. הראש, פרק הבא דפסחים, כותב, שהאדם אסור לו לדבר בין בריקת על בירור חמץ, בבדיקת חמץ, לבין הבדיקה. וכן, לא ידבר באמצע. אם הוא דיבר בין הברכה לבדיקה, חוזר לברך. התחיל לבדוק, ודיבר באמצע, לא נורא, לא נקרא הפסק. שלא מדברים, שלא יסיח דעתו מהבדיקה. שייתן לי בו לבדוק, לכן לא ידברו. אבל מה שלקפיד בעיקר של הפסק, בין הברכה לבדיקה. אדם יש לו, נגיד, יש לו 10 חדרים. יש אנשים, אוהבים הרבה את העולם הזה אוהבים. עוד חדר ועוד חדר, וצריך שיהיה רצפה, שיש מבריק. מה, נגיד, רצפה כזו של לפני 50 שנה, מה פתאום? כל 50 מחליפים את הרצפה, מחליפים את הרצפה, עושים כל דברים כאלו. מה, כמה אדם חי בעולם הזה? משפצים את הצימה שבסוף הוא מת, מה צריך לשפץ? יש כאלו אנשים ככה, יש להם את כל הבתים היפים שיש להם, כל הפאר והדר שיש להם. נו, אדם יש לו 10 חדרים, בדק חדר אחד, יצא ידי חובה? לא יצא ידי חובה.
יש לך 10, תדוק 10 חדרים. זה הרבה זמן, הרבה זמן שיהיה. אתה השם, מי המחלקות כזה וילה גדולה של אבא של 10 חדרים? תדוק על כל החדרים. לא יצא ידי חובה, שימו לב. הוא ברך על בירור חמץ, בדק חדר אחד, ודיבר בטלפון. לא טוב עשה. חוזר לברך, לא חוזר לברך. למה? כי כבר חלה המצווה. הוא התחיל לבדוק. אומרים כמה רבני זמננו, כמו שאומר הרשב"א לגבי בדיקת חמץ ולגבי מקרא מגילה, הוא עודים בתקיעת שופר, התחלתי במצווה, תקעתי תשרת, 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 התחלתי במצווה, יכול להגיד וידוי, נקרא התחלת המצווה. ככה אומרים, הוא היה מהרשב"א. פלא עליהם, זה לא ראיה ולא בטיח. למה זה לא ראיה? נו, תחשבו, תאם אני אשתה. כן, כמו שהוא אומר, יכול להיות בתשרת, תשרת, תשרת, שבכלל לא התחלתי. במקרה מגילה התחיל, רק לא גמר. צריך שיתחיל וגמר, שיצא ידו חובה. אבל התחלתי. אדם לא יכול לגמור בלי להתחיל. אז קראתי חצי מגילה, קראתי, התחלתי במצווה. לכן אם דיבר, אז לא נקרא הפסק. וכן בדיקת חמץ. הוא לא יכול לגמור 10 חדרים בלי חדר אחד. אז הוא בדק מקום אחד, התחיל במצווה ואחר כך דיבר. לכן זה לא נקרא הפסק. בתקיעת שופר, התשרת, תשרת, תשרת, אולי בכלל זה לא המצווה. נסתפק ביוח הגלות, מה זה התורה שכתוב בתורה, אולי תשרת, אולי תשעת, אולי תרת, אולי זה לא בכלל המצווה. אז מה אתה אומר, התחלת, מה התחלת? שום דבר לא התחלת. תגיד, אחרי תשרת, אחרי תשעת, מה כן, אולי לא התחלת, אולי תשרת ותשעת, שניהם זה לא המצווה. בכלל לא התחלת, ביחד לשמוע כל שופר, מה אתה עושה עוסק? אולי תרת זה המצווה. עכשיו, הכל זה ספק. יכול להיות שתשרת, תשרת, זה המצווה. או תרת, תשעת, תשעת, זה המצווה. ואז כן יכול להגיד וידוי. אבל זה ספק. אולי לא יצא ידי חובה. ספק הפסק. שבע, אל תעשה עדיף. זה הסברה של מרן, של מרן מחזק את דברי רבי עקיבא איגר, ודברי הגאון מליסה, ומערי דיסקין, והמשנה ברורה, שהם פוסקים, לא להגיד וידוי בין התקיעות. הרב אלישיב אמר, באמת זכות על המנהג, הרב חולק עליו, הביא את הדברים של הרב אלישיב, וענה לו, זו תשובה יפה מאוד, יש שם ספק ספיקה, יש שם כל מיני פלפולים יפים, מי שרוצה קצת ליהנות, עונג שבת, עונג יום טוב של ראש השנה, יעבור בראש השנה התשובה הזו. ייקח את חלק א' ואת חלק ג', יעבור על כל התשובה, יראה, תענוג. ומה יעשה? יעשה לפני שיקרא את התשובה, יעשה כמו שמרן אמר, שלא יגיד וידוי בין התקיעות. זה השליח ציבור, הוא צריך להזהיר את הציבור לדברים האלו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן קשיא. מי שבירך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברך בשמו ויגדל כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, אלו שמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך קול יצחק, כל הקולות. הקדע עלמא יברך אתכם ויזכה אתכם, ישבע בקוצר נותחון ובכלל הברכה, השיעור וענון בית מרן, פשט כתבו, מוקדש לרפואת שמעון בן גילה, ועם נשמת יעקב בן נזימה. זכו שנים רבות, נעימות וטובות.